שלום לכם מסיאטל, אנחנו בדרך כלל מתלהבים בגלל כל הדברים שיש באמזון, אבל החנות הזאת שמאחורה היא מיוחדת בעיקר בגלל מה שאין בה. אין בה לא קופאים ולא קופות. בואו נראה איך זה עובד. השלב הראשון הוא סריקה של QR קוד בטלפון שלכם, ככה יודעת אמזון מי אתם ואת מי לחייב. בחנות עצמה אתם יכולים לבחור מתוך מבחר די נחמד של אוכל טרי, חטיפים, שתייה, אפילו חומוס, וזהו בערך, הרוב כאן סביב האוכל. בכל פעם שרצינו משהו, פשוט לקחנו מהמדף ושמנו בתיק הכתום והנחמד שקיבלנו. אמזון יודעת את זה ומחייבת בהתאם. התחרדתם? אין בעיה, אתם פשוט מחזירים את המוצר למדף והחשבון מתעדכן אוטומטית. אז אמנם אמזון לא מפרטת יותר מדי על הטכנולוגיה שעומדת מאחורי החנות המרשימה הזאת, אבל בגדול מדובר על שילוב של טכנולוגיית ראייה ממוחשבת עם מאות מצלמות וחיישני עומק שפזורים על התקרה, וככל הנראה גם חיישני משקל על המדפים עצמם. בכל מקרה, ברגע שסיימנו, פשוט יצאנו מהחנות. זהו, בלי קופאים, בלי קופות, בלי לחכות, בלי תורים, פשוט יצאנו. אחרי כמה דקות קיבלנו לטלפון הודעה עם החשבון המפורט. אמנם החשבון שלנו יצא מדויק, אבל ברשת תמצאו לא מעט תלונות על חשבונות שגויים. בזכות אמזון יאמר אבל שברגע שמגיעה תלונה על חיוב שגוי, היא פשוט מבטלת אותו בלי לשאול שאלות. החנות בסיאטל היא היחידה כרגע, למרות שכבר יש דיווחים על חנויות נוספות שיפתחו בסן פרנסיסקו ובשיקגו. אחרי הרכישה של רשת הול פודס על ידי אמזון, מדובר בעניין של זמן עד שהטכנולוגיה תתפוס את מקומם של הקופאים בעולמנו. עד כאן מסיאטל.